חגגנו בת מצווה לבת שלנו, כאן באולם הזה, באו 60 בנות לחגוג איתה ביחד. היא הייתה אמורה לעמוד כאן, איפה שהסטנד, ולדבר לכל הבנות. בלילה לפני, הכנו את הכל, באנו לפה בבוקר, ממש לאירוע, ומסתבר שבלילה זה שיקור, כתב על החלום למעלה את המילה דוג. שראינו איזה נבעלנו, ניסינו לנקות, אי אפשר לנקות, הוא עשה עבודה טובה. מה עושים? נכנס ישראלי, אמר, חבר'ה, הרבי מלמד שבכל בעיה יש הזדמנות. כשמסתכלים מבחוץ, כתוב דוג, אבל כשמסתכלים מבפנים, כתוב הפוך, כתוב גוד. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים בצורה חיצונית על הבעיות שלנו, זה נראה לנו בעיה. אבל כשמסתכלים מבפנים, מבינים שבתוך הבעיה מסתתר הפתרון. כמו שנגע, אם הופכים את האותיות זה עונג. וכמו שאי אפשר לכתוב את המילה גאולה, בלי לכתוב את האותיות גולה. כי בתוך הבעיות שיש לנו, מסתתר אותו א', אותה נקודה טובה, שהופכת את הכל לגאולה. שבת שלום, משיח נאו.